שלום, וזה וידאו מיוחד שאני מכינה כאן עם תמר, עבור תמר גם, וגם עבור אפרת, שמעת הביפ הזה, היה אפרת, וטלי, וזה פשוט מסביר גם איך להכין וידאו, וגם איך נכנסים לרשת חברתית, כי אנחנו למדנו שהוידאו הם קטנטנים כאלה, ממש עוזרים להבין. אז אנחנו נכנסנו לתוך אתר שלנו, כבר נרשמתי, כמו שאתם רואים כאן, יש שלוש שפות, עדיין לא פיתחו את העברית עד הסוף. אבל אני פתחתי Tech for Schools, אתם יכולים להיכנס ל-Tech for Schools, ואו יצירה תת קבוצה מתחת ל-Tech for Schools, או לעבוד על Tech for Schools. כאן בסד יש מלא דברים שאני רוצה מאוד שתתנסו, חלק מפותחים, חלק עדיין חסר אלמנטים, אבל זה מה שעשינו, שכל אחד יעבוד ביחד, לפתוח דיון, לענות אחד לשני, להגיש את הסביבה, ולמלא בטופס כל השאלות שיש, ונפגש ביחד, גם איתי, כי אני בניתי את זה ביחד עם סוזן, כאילו לא הסד הטכני, רק הרעיונות כאן, ונוכל לדבר ביחד מה חסר, מה להוסיף וכו'.